איזה כיף, איזה מרגש. ממש. יום מיכלי. איזה כיף גם שזה פרק ראשון איתך, שזה כן. כיף לי איתך, ויש לנו אנרגיות טובות ביחד. לגמרי. מהרגע שפגשתי אותך, מהרגע הראשון שדיברתי איתך בטלפון. זה הרגשתי היה- את האנרגיות הטובות שלך ואת החיבור. כן, מאץ' טוב. כן. אז איזה כיף שבאת. אני ממש ממש מעריכה את זה. יואו, כיף לי שאת מארחת אותי. זה לא ברור מאליו. זה לא ברור מאליו בכלל שאת כאן, שאת מוכנה לבוא ולחשוף את החיים שלך ואת הסיפור האישי שלך ואת החוויה. כן. מהתהליך המדהים. שעשינו ביחד, ועוד זהו, כבר ממש ועוד אנחנו... גם, כן, אבל זה גם עוד ממשיך כן. ומעדד כל השינויים המדהימים. אבל בבית כבר די סיימנו הכל, נכון. נכון? כן. זהו? הכל כן. מושלם? זה הכל מושלם, זה רק נשאר לי השולחן הסלון, שאמרנו זה לא כזה קריטי לעכשיו, ושטיח, אבל זה מושלם מבחינת הדגשים שאת נתת. כן, כל ההמלצות כבר כן, על הכל עשיתי על הכל מרקר. כל הכבוד לך, קודם כן. כל... היה לי חשוב, אני אוהבת לעבוד מסודר, וגם לראות שאני באמת על המשימות, כי אמרתי לעצמי, אם אני לוקחת את הייעוץ הזה, חשוב לי באמת להיות על זה ולעשות את הדברים. נכון, כי מי שבעצם עושה, זה מה שמבטיח גם את ההצלחה, ושבעצם תראה את השינוי. נכון. אחרי זה בחיים, כי לבוא ולקחת ייעוץ בלי ליישם אחרי זה את ההמלצות, או לזלזל בהמלצות, או להגיד, אני לא מוכנה, זה לא מתאים לי, אז בסוף גם לא תרגיש בעצם בשינוי, וסתם חבל. נכון. לשלם כסף על ייעוץ כזה. נכון. אז באמת כל הכבוד לך, כל הכבוד שלקחת את התהליך הזה וחיבקת אותו אלייך. ממש. ואני ממש ממש אשמח דווקא שנתחיל בזה שתספרי ככה על עצמך. אז אני בר, אני ארומתרפיסטית, אני מתקשרת ומטפלת בנשים מדהימות ועוזרת להן להתחבר להוויה הגבוהה שלהן, להתחבר למהות שלהן, להרגיש יותר שלמות עם עצמן וטוב בכל הגופים שלהן. זו שליחות חיי, אני אוהבת את זה מאוד, את מה שאני עושה, אוהבת לעבוד עם השמנים, עוזרת לנשים לתקשר עם השמנים ובכלל עם החיים שלנו, להתחבר לא רק לארציות, אלא החיבור הזה בין רוח לחומר, שהוא מאוד חשוב, כי אנחנו שוכחים את זה לפעמים, שאנחנו גם, יש בנו גם את הרוח, כן. לגמרי, בחיים החומריים והגשמיים שאנחנו חיים היום. לגמרי. באמת הרבה אנשים לא מודעים נכון. לפן הרוחני, או לא מחוברים אליו, ואת לגמרי... אישה שפגשתי בדרך שבאמת מהרגע הראשון, מהשיחה הראשונה, הבנתי עד כמה את מחוברת ומיוחדת בהיבט הזה, כי אני לא פוגשת אנשים כאלה כל יום. ומהרגע הראשון ידעתי שהתהליך איתך יהיה מיוחד ומרגש. כמה שנים את בתחום הזה? כמה שנים את עושה את זה? התחלתי את הלימודים מ-2018, ושם גם כזה סיימתי את הלימודי ארומתרפיה, ושם כזה הכל התגלגל. למדתי בכלל נטורופתיה, והארומתרפיה ממש תפס אותי חזק. היה לי מאוד חשוב להתנסות בעצמי, באנשים שסביבי, וראיתי כמה שזה משפיע בצורה מדהימה עליי ועל האנשים סביבי, שזה הרגיש לי, אוקיי, זה. ולאט לאט נפתחה לי הזכות ממש מגלגולים קודמים. כל מה שאני עושה היום עם השמנים זה ממש עובר דרכי בתקשור כזה, זה הכל עובר, המתכונים של התערובות, הכל. כן, זה משהו שבהחלט בתקופת זמן שאנחנו מכירות, אנחנו בעצם נפגשנו לראשונה במאי, נכון. השנה, 2025. זה 7 חודשים, כן? אנחנו כן. צועדות ביחד בדרך, הזמן טס. ממש, וואו. ממש מהר. ואני חושבת שגם אני, ככה, הכנסת אותי לעולם שלך, ובדרך התייעצתי איתך, על הבן שלי, ועל עניינים אישיים, והתקשורים שלך היו פשוט מטורפים, כל כך מדויקים, ואת באמת, כאילו, לא מכירה אותי
יותר מדי, אנחנו לא מכירות אחת את השנייה נכון. לעומק, אין לנו איזו היכרות של שנים אחת עם השנייה, ובאמת, כאילו הדברים שאת אמרת לי, ובמסרים שנתת לי על הבן שלי, באותה נקודת זמן ככה שהיה לי איזשהו עניין איתו, פשוט היו כל כך מדויקים, שאמרתי, וואו, כאילו, איך זה הגיוני? איך זה הגיוני שזה ככה, כזה מדויק, בלי שראית אותו? סך הכל ביקשת ממני תמונה. כן. אחרת שביקשת ממני, כדי שתוכלי להתחבר. וגם אני גם מתקשרת, לא מגדירה את עצמי ככה, אבל אני מקבלת המון מסרים, עובדת המון עם האינטואיציה שלי, כולנו מתקשרים בסוף. כן. זה כזה שריר שאנחנו רק צריכים להיזכר בו ולתרגל ולפתח אותו. נכון, ובאמת להתחבר אליו גם. בדיוק. אבל המסרים שלך היו כל כך מדויקים באותה שיחת טלפון, שאני זוכרת שניתקתי איתך ואמרתי, וואו, היא מחשפה מטורפת. אז קודם כל תודה לבורא עולם על הזכות להכיר אותך. איזה כיף לי. שזה באמת זכות, וכמו שאמרת בהתחלה, זה באמת רק ההתחלה של הדרך שלנו. כן. כי אנחנו בעצם באמת שתינו עובדות עם קהל של נשים, ובסופו של דבר את עושה את זה דרך השמנים ודרך התקשורים, ואני עושה את אותו הדבר דרך הבית. כן. והייתי רוצה ככה שנתחיל לצלול לסיפור שלך, ושתשתפי בעצם ככה מההתחלה בעצם, מה גרם לך להרים אליי את הטלפון? כן, לצלצל אלייך ולהגיד לך, מיכל, אנחנו קובעות. כן. דבר ראשון, זה היה לי ברור. כאילו, מלכתחילה ידעתי שברגע שאני נכנסת לבית שלי, אני הולכת להביא יועצת פאנק שווי, זה היה לי ברור מאליו, זה לא הייתי צריכה, כאילו, זה היה כזה, בגלל שאני עובדת תמיד עם אנרגיות, זה היה לי מאוד חשוב. זאת אומרת, הכרת את השיטה הזאת כבר קודם? ידעתי שזה קיים, לא התנסיתי וגם לא הכרתי לעומק. את חיברת אותי לעומק של זה, ואמרתי, וואו, אוקיי, כאילו זה באמת דבר מטורף. אז לא יותר מדי זה, אבל פשוט ידעתי שזה עובד על האנרגיות, ואני מאוד מחוברת לאנרגיות, ככה גם בחרתי את הבית שלי, שזה היה מדהים, זה היה הבית הראשון שנכנסתי לראות, וישר הרגשתי כזה, וואו, זה הבית שלי, זה הולך להיות הבית שלי. עדיין כן ראיתי עוד דירות כדי כזה לוודא, אבל ישר הרגשתי את האנרגיות הטובות בבית, כמה זמן אחרי זה בעצם פנית אליי, אחרי שעבר? אחרי 5 חודשים. כן, נכנסתי בינואר, ואחרי 5 חודשים אמרתי, טוב, אני רוצה להרגיש יותר בית, כאילו כל הקירות היו עוד לבנים, אמנם הכנסתי את הדברים שלי, אבל כאילו רציתי ממש להרגיש, וגם יותר לעבוד נכון עם האנרגיות של הבית, בשביל גם לממש את הפוטנציאל שלי, וגם את הפוטנציאל של הבית, מבחינת העסק, אני עובדת מהבית, אז היה לי חשוב כזה לסדר את הכל, ואני זוכרת שחיפשתי כזה באינסטגרם האמת, וישר הגעתי אלייך וראיתי את האתר ואת מה שאת מסבירה, אמרתי, אוקיי, זאת היא. עכשיו גם הסתכלתי על עוד, אבל ידעתי שאת זאת הולכת להיות מי שאני מתקשרת אליה, ועשינו את השיחה שהייתה מהממת, ושם כאילו הכי התאהבתי בך, ואמרתי, אוקיי, כאילו היא מקדישה לי זמן, ומאפשרת לעצמי רגע לשאול את כל השאלות. אז זה היה מאוד נעים וכיף, והבנתי את החשיבות של זה, ומאוד אהבתי את המקצועיות שלך, שאת מחברת בין התאריך לידה שלי, לתאריך בנייה של הבית. את גם הגעת לפני אליי, וממש כזה הסתכלת למטה, וראית שמתחת יש איזה חנות בגדים נראה לי, ומספרה קרובה, וזהו, את ממש כזה הסתכלת על הכל, בשביל לראות ששום דבר לא יפריע לאנרגיות, ובשביל להבין עד כמה אפשר לעבוד עם האנרגיות בבית, וזה היה פשוט מדהים. התחלנו את השיחה שהגעת אליי, ואז אמרת לי על הסלון, ובכלל פינת השפע, ובכלל כל הבית, אמרת ורוד, ואדום, וצבעים של אש, ואמרתי, יואו, איזה מטורפת היא, כי אני איך שנכנסתי לבית, תמיד אהבתי צבע ורוד, אבל כשנכנסתי לבית הזה, הרגשתי שהאהבה שלי לצבע ורוד נהיית הזה, ואמרתי, וואו, שזה לא יהיה מוזר מדי, פשוט הרגשתי שאני חייבת הכל ורוד, שבא לי ורוד, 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 ורוד,
ואז באת והשארת לי את התחושה הזאת שהייתה לי, וזה היה מדהים לשמוע את כל הדברים שאמרת, הכל היה... אני אוהבת שזה... קל לי עם דברים שהם רוחניים, אנרגטיים, אבל אני אוהבת שמאוד הסברת את מה עומד מאחורי זה בצורה מאוד פרקטית. זה כאילו נשמע מאוד הגיוני שאני מסבירה את זה. וזה עזר לי עוד יותר גם להבין, אוקיי, אני מיישמת. את זוכרת מה גרם לך בעצם להבין שזה לא סתם עיצוב? אולי זה היה איזושהי המלצה שנתתי לך, או איזשהו שינוי לעשות? אני מההתחלה הבנתי שזה לא סתם עיצוב, ושזה משהו מטורף, אבל ככל שהתחלתי ליישם את הדברים, שזה היה מאוד מהר, אני הרגשתי בהבדל בבית, ממש. כל פעם שעשיתי עוד משימה ועוד משימה, אני חושבת שהדברים המאוד גדולים שהיו, זה הצביעה של הקירות, שפתאום זה כזה תחם את הבית ונתן חום. זה היה מאוד משמעותי. היה לי גם מאוד משמעותי הווילונות, זה כזה גם נתן איזה אנרגיה מאוד טובה בבית. מאוד ריכך את הווילונות, מרככים. כן. כן. זה היה פשוט, חום. כן, זה היה מדהים, ואז לאט לאט שהכנסתי גם את הדברים בכניסה לבית, התמונות, את התמונות במסדרון. וואו, הכי משמעותי זה גם היה לי בחדר עבודה, שעשינו את השינוי, השולחן לא היה ממוקם כמו שאת המלצת לי, כל השולחנות, ובעצם הזזנו את הכל וגם צבענו שם, וזה היה מאוד משמעותי, כי אני זוכרת שאז כשבאת אליי, שאלת אותי, בר, תגידי, כשאת עובדת, את מרגישה שאת מדי פעם, כאילו קשה לך לשבת ולהתרכז במשימה, את מדי פעם כזה מזגזגת בכל מיני דברים, עם הטלפון וזה, אמרתי לך, כן, אני לא צריכה לשבת לעבוד, לא מצליחה. זה מה שאני זוכרת שאמרת לי, שמאוד קשה לך לעבוד להתרכז. באופן רצוף, ושקשה כן. לך להתרכז. ממש, וזה היה ממש מעצבן, כי אני אוהבת את מה שאני עושה, ואני אוהבת גם, אני אוהבת לעבוד, אני אוהבת את מה שאני יוצרת. ופשוט לא הצלחתי להתרכז, זה היה מאוד מתסכל אותי, וממש איך שהזזנו, אני זוכרת שאיך שהלכת, ניסיתי להזיז את השולחן, והזזתי בצורה לא ממש טובה, אני זוכרת שאמרתי לך, אני מרגישה לחץ בכל הגוף שלי וזה, אז אני זוכרת שזה היה לא הכי טוב, ואז אמרת לי, ברור שתרגישי, תראי כאילו איפה שמת את השולחן, את צריכה להזיז קצת אחורה, ואז שסיימנו להזיז את הכל, ואבא שלי המתוק עזר לי ככה לצבוע את כל הדברים, אז הרגשתי בשינוי המדהים והמטורף, ואני עוד מרגישה אותו, אני כל פעם קולטת כמה שהאנרגיות כל כך נעימות לי בחדר עבודה עכשיו. מה היה הדבר הראשון שהרגשת בו בשינוי, כשהתחלנו את התהליך? זוכרת? הרגשתי שהלב שלי נפתח, שאני מרגישה התרחבות, שנעים לי. אני גם באותו זמן, אני מאמינה שהכל זה כזה הוליסטי, שלם, שאני צריכה את הדברים לעבוד על הרגש שלי, על הנפש שלי, שהבית שלי, שזה המרחב המקודש שלי, הגוף הפיזי, אני מאמינה שהכל בסוף זה כזה יוצר איזושהי תמונה שלמה, והייתי בתקופה בחיים שהרגשתי שאני מתחילה לעבוד יותר על העוצמה הפנימית שלי, וברגע שעשינו גם את השינוי בבית, מבחינה עיצובית, זה פשוט ממש תמך גם בתהליך הזה, זה היה וואו. הרגשת עוד יותר. כן, זה העצים את זה. התהליכים שעושים, אני לא ידעתי, לא תיארתי לעצמי, אני מאוד מכבדת את הדברים של האנרגיות, ויודעת כמה שזה משמעותי, אבל לא תיארתי לעצמי עד כמה הסידור הזה של הבית יכול כל כך להשפיע. זה היה פשוט וואו. מדהים. כן, זה היה מדהים, והדבר האחרון שככה עשינו, אם את זוכרת, זה היה ספה. הספה הייתה ממוקמת באזור לא טוב, ואני אמרתי, אין סיכוי שאני מזיזה אותה, היא הייתה ממוקמת כזו, כמו שצריך, כזה התבנית הרגילה, שזה צמוד לקיר, וממול יש טלוויזיה, ואז אמרת לי להזיז, אמרת לי, בר, תקשיבי, זה מקום לא טוב, את צריכה להזיז לכיוון החלונות. זה משהו אבל שאמרתי לך גם בייעוץ הראשון, בעצם כשבאתי אלייך. כן, את אמרת לי מההתחלה ואני התנגדתי. נכון. היה לי מאוד קשה לעשות את זה, ואז... שאפשר גם כאילו להבין למה, כי
בסופו של דבר, גם היום, איפה שהיא ממוקמת, במיקום הנכון שלה, הספה היא מבחינת הפרופורציות לחלל, יותר היה נכון איפה שבעצם, היא הייתה. איפה שהיא הייתה. כן. זאת אומרת, איפה שהיא ממוקמת היום, היא קצת גדולה ביחס לחלל. נכון. מבחינת המיקום. אבל עדיין, אחרי כמה חודשים, וככה זה, אני זוכרת שזה היה באיזשהו שיחת טלפון שהתייעצתי איתי, לא זוכרת אפילו לגבי מה דיברנו, רצית שאני אאשר לך איזושהי, אולי זה היה תמונות במסדרון או משהו. נראה לי כן, לפני לך, שסיימתי. תראי כן. לי רגע, בואי תעשי לי רגע סיבוב בבית, נראה מה עוד יש לך, מה עוד לא עשית. ואז קלטתי את הספה, ואמרתי לך, עכשיו זה קורה, עכשיו, את משאירה אותי על המצלמה, אני רוצה לראות אותך, עושה את זה, כי גם מההתחלה הרגשתי את ההתנגדות הזאת שלך. ממש, היה לי קשה. איך זה הרגיש לך שבעצם שמתי אותך בסיטואציה הזאת? דבר ראשון זה שאת חיכית בטלפון ולא ניתקת, למרות שרציתי רגע לנקות את האבק ולעשות שם סדר וזה, זה היה מדהים, כי אם היית מנתקת, סביר להניח שהייתי עוד קצת מושכת את זה, למרות שאני כן על הדברים, אבל אמרתי טוב, יאללה בר, את עושה את זה. לקח לי כמעט שבוע להתרגל לזה. היה לי מאוד קשה עם הסידור החדש, אבל היום אני מאוד אוהבת את זה, זה פתח לי את הבית. אני לא חשבתי, אגב, אני הייתי בטוחה שזה דווקא יקטין אותו, וזה להפך, זה פתח לי את הבית, ועכשיו שאני חושבת על זה, הייתי בדיוק בנקודה שהחלטתי שאני רוצה לא משנה, מטרות עסקיות, אני לא רוצה כזה לפתוח את זה עכשיו עד שאני לא אוציא את זה, אבל לא משנה, מטרות עסקיות, שאני רוצה בעצם שיגיעו אליי לקוחות, לעבור איזשהו תהליך, ופתאום שהזזנו את הספה, קלטתי, וואו, זה אפשרי, פתאום זה הרחיב את הכל, וזה היה כל כך מדויק הסינכרון הזה, וואו, זה היה מדהים, אני שמחה שהקשבתי לך. זה אני חושבת הסוד באופן כללי של כאילו, להתמסר? כל מי שישמע את הפודקאסט הזה, כן, ובעצם יחליט לקחת ייעוץ פנג שווי, זה באמת להתמסר לתהליך, כי הרבה אנשים שמתלבטים וחושבים אם זה נכון להם או לא, אז יש להם את הספק הזה או את ההתלבטות הזאת, כי הם חושבים שזה בלתי אפשרי, שבבית שלי יש הרבה אילוצים ואי אפשר כי יש ארון או יש חלון או חדר קטן או המיטה גדולה, אבל מהניסיון שלי לא תמיד הצד השני, הלקוח בעצם הוא רואה או יודע לראות את כל המרחב ואת הפוטנציאל שלו. נכון. וברגע שאתה מחליט שאתה מגיע לתהליך כזה ומתמסר אליו, כי בסופו של דבר המטרה היא לעשות שינוי בחיים, זאת אומרת, אם פנית לייעוץ כזה, זה אומר שיש לך איזשהו צורך בהתפתחות. נכון, בהתפתחות, באיזשהו שינוי בחיים, בליצור אווירה הרמוניה. טובה בבית, הרמוניה בבית, בחיים, זאת אומרת, נכון. אתה מרגיש שיש איזשהו משהו שהוא תקוע. נכון. ואם אתה לא מתמסר, ואתה בא עם זאת אומרת, הרבה אנשים באים התנגדויות, גם לך הייתה התנגדות עם הספה. כן, עם הספה זה היה ההתנגדות הכי... אני חושבת שזאת הייתה ההתנגדות הכי גדולה שלך. בסך כן, הכל לא היה עם לי הכל עוד. די זרמת עם הכל, כן. עם החדר שינה, כן. באמת עם המשרד שלך, שגם כן. קצת אולי עם השולחן ניסית לבדוק נכון, אותי כל כן. מיני מקומות כזה, אולי זה יהיה בסדר, אולי המיקום הזה. כן. ובסוף באמת, כאילו... עלינו על המיקומים המדויקים והמושלמים להכל. נכון. וזה מה שבעצם מייצר את ההצלחה. נכון. של הצד השני, כי בסופו של דבר אני יועצת, אני מייעצת לצד השני מה לעשות, אני לא חיה בבית הזה. נכון. כמובן שאני עושה גם תהליכים של עיצוב פנים ותהליכים ארוכים יותר של תכנון ובנייה, אבל בסופו של דבר אני
אני רק באה ונותנת את חוות דעתי, ואת ההמלצה שלי, מה יעשה לך טוב לפי האנרגיות שלך, של תאריך הלידה שלך, ולפי הבית שלך, שבעצם בחרת אותו. כן. אבל אני לא באה אלייך, לא באה ועושה לך את הדברים. התהליך הוא מאוד מאוד עצמאי. נכון. ואני מאוד אשמח שתשתפי אותי על התהליך הזה, ואיך את חווית אותו בהיבט הזה של באמת, לא הלכתי איתך למקומות לקנות איתך את הדברים. נכון. כל הנושא של הבחירה של הצבעים והצבע, וכמו שאמרת, אבא שלך בא ועזר לך. איך היה כל התהליך הזה? וואי, דבר ראשון זה היה מדהים. יש לי כמה דברים להגיד. דבר ראשון, אני חושבת שכשעושים איזשהו תהליך כזה, דווקא הקטע העצמאי, אני חושבת שהוא מאוד חשוב, כי זה מה שאומר, אני מתמסרת לעצמי ולתהליך שאני רוצה בחיים שלי. אני חושבת הפנקשויות הוא טיפולי. הוא טיפולי, זה לא רק ייעוד, זה ממש טיפולי. אתה רוצה לעשות את הקפיצת מדרגה, או שאתה לא רוצה לעשות את הקפיצה הזאת ולהישאר במקום שלך, אז אני דווקא מאוד אוהבת את הקטע העצמאי הזה, אני חושבת שזה מאוד חשוב. כי זה בעצם מערב אותך יותר? כן. יותר מחבר אותך לתהליך? גם מחבר וגם את מראה לעצמך, אני חשובה לעצמי, ולכן אני מתמסרת ועושה את הדבר הזה. יש הרבה אנשים שמפחדים משינויים, כי שינויים זה יכול להיות מפחיד, אבל שינויים הם גם מאוד מבורכים וטובים. ואני חושבת שזה כל כך חשוב ללמוד לעשות את השינויים ולהתמסר לחיים. אין לנו מה להפסיד, מה כבר יקרה? אז מחזירים את הדברים. כן, אני חושבת שזה חשוב. רגע, אם עושים את זה, אז יאללה, לעשות. מה יקרה? לא יקרה כלום, אפשר לחזור, וגם הכי חשוב זה לתת לזה צ'אנס. כי צריך רגע לתת לדברים להדהד ולהרגיש את השינויים בבית, למרות שהדברים הראשוניים זה היה מיידי, השינויים שהרגשתי. אז לגבי איך תהליך היה, הוא היה מדהים כי היית מאוד זמינה לי. זאת אומרת, לכל דבר ראשון, איך שמסיימים איתך את הפגישה, אחרי כמה ימים, אני מקבלת את הדוח ממך, שהוא משהו שהוא מאוד עזר לי, כי הדוח הוא מסודר בצורה כזאת, שאת רושמת מאיפה להתחיל הדבר הכי חשוב, ואז זה גם לא מציף אותך שאתה כזה, מאיפה להתחיל עכשיו, זה הרבה דברים. נכון. את מדייקת לפי הנקודות החשובות ביותר בבית, כדי להתחיל לשנות את האנרגיות, ואז את גם לכל דבר רושמת המלצות וכמה אופציות. עכשיו, אם יש איזושהי התנגדות קטנה, גם שם את מאוד כזה פתוחה לכמה דברים. זה לא רק זה עכשיו מה שאת צריכה וזהו. אז זה משהו שהוא מאוד נעים. מאוד מאמינה בזה. זה מאוד חשוב, כן. יש הרבה דרכים. בדיוק. זה לא תבניתי. לא רק דרך אחת, נכון? זה מאוד חשוב. ואז כל דבר שאמרת לי, אם זה תמונות ודברים כאלו, אז גם נתת לי, תמיד ביקשתי ממך השראה כדי להבין מה לחפש, ואז היית שולחת לי השראה והייתי מחפשת, וכמה תמונות שלחתי לך של דברים כדי שתאשרי לי, כי היה לי חשוב גם לא לקנות סתם דברים, לראות שבאמת זה בסדר ומסתדר מבחינת הבית, וזה היה מדהים, כי המענה שלך הוא מהיר, את תמיד כזה מגיבה כשאת יכולה ועוזרת ותומכת, ומוצאת גם פתרונות שהם לא בהכרח יקרים, שהם נוחים לכל כיס. עם הצבעים גם כן, את רשמת לי בדיוק את המספרים, שאני אדע מה ללכת לקנות של איזה חברה, ובעיצובים, שזה היה בעיקר, טוב, לא, זה היה בכל הבית בעצם, סליחה. בכל הבית, איפה שהייתי צריכה לתלות דברים, ישר, שולחת לך תמונות, תראי, זה בסדר פה, לא כאן, להזיז, המיקום טוב, לא טוב, איפה לדפוק את המסמר, וגם לפעמים ענית לי בשיחת וידאו, רגע בשביל לראות שנייה שוב את כל האנרגיה, ולהיזכר בזה, וזה... נכון. זוכרת שעשינו את זה כמה פעמים עם החדר עבודה. וגם מסדרון. שאבא שלך בא לתלות את התמונות במסדרון, לא, רגע, זה עוד ימינה, זה עוד למעלה, למטה, עד שבאמת מצאנו את המיקום המדויק. וגם את רושמת את המידות. כאילו, את אומרת בדיוק, את מחשבת כזה את הזה, ואומרת בדיוק איך זה צריך להיות מהרצפה, מהתקרה, מהצדדים של הקיר, זה... כן, שיהיה פרופורציונלי. יש פה חוכמה. יש פה הרבה... הרבה מחשבה. כן, הרבה מחשבה וגם הרבה דיוק.
כי, את יודעת, יש לנו קיר, ובסופו כן. של דבר בקיר יש הרבה וריאציות שאת יכולה נכון. לשים תמונה או תמונות. את יכולה לשים אותה באמצע, את יכולה שמאלה, ימינה, למעלה, למטה, בצורה שווה, ישרה, באלכסון, נכון. זאת אומרת, יש הרבה אופציות, ולכל צורה, ובייחוד למיקום, יש משמעות. זאת אומרת, אצלך במקרה הספציפי הזה שדייקתי אותך באותה שיחת וידאו עם התמונות במסדרון, אז באמת יש שם מספר של שפע שהוא היה מאוד מאוד חשוב, והוא נפל בנקודה של קיר מאוד מסוימת. והתוכנית של הבית שלך, היא לא הייתה, היא הייתה 100%, זאת אומרת, היא 100% כמו שזה בבית, אבל מבחינת הפרופורציה שאבא שלך בא ותלה, אז הנקודה, הטיפה שמאלה או הטיפה ימינה, היא קריטית. היא הייתה קריטית, כי זה ממש היה להפעיל שני כוכבים שונים של המפה. וואו. ואני זוכרת שבהתחלה דיברנו על זה בוואטסאפ, ורק שלחת לי תמונות וסימנתי לך. ואז אמרת לי, תתקשרי. ואז כשהסתכלתי עוד פעם על המפה, אמרתי, וואו, אני חייבת לראות את זה בעיניים, ולדייק אותו ממש כאילו אונליין, כדי לראות שזה לא טיפה שמאלה. שוב, זה לא היה משהו שהוא לא בר תיקון. בכל זאת היה אפשר אחרי זה להוריד את התמונה, ולדפוק עוד מסמר, ולשים אותו טיפה ימינה. הכל טוב. אבל כשאנחנו עושים דברים, ובכלל בכל מה שקשור לעיצוב של הבית, מהניסיון שלי בעשור האחרון, עם הרבה אנשים שעבדתי איתם, לפעמים כשאתה מעצב, אפילו להזיז את התמונה שמאלה או ימינה, או לשנות את הכיוון של המיטה, גם כשזה הכי פשוט שיש, באמת לא צריך להזיז יותר מדי רהיטים, לפעמים יש קושי מאוד מאוד גדול לאנשים, להרים את עצמם ולעשות את זה. נכון. זה יכול לקחת לפעמים חודשים. וואו. אוקיי, ראי ערך הסלון שלך, הספה. נכון. שבאתי ואמרתי לך בהתחלה, והייתה התנגדות, אמרתי לך לא נורא, אנחנו נתחיל בדברים אחרים. וואנס עשית דברים אחרים, זה דחף אותך לעשות את זה. פתאום כן, הבנתי שזהו. 4 חודשים שאמרתי לך תעשי את זה, וואלה, זה זרם לך פתאום, זה כבר, כן. ההתנגדות הזאת היא לא ישבה. ואצל אנשים זה, שוב, אצל כל כך הרבה אנשים שאני עובדת איתם, זה נורא קשה, וזה ממש סיפור שהוא משתקף בהרבה בתים שאני מגיעה אליהם, שיש איזשהו שינוי שאני אומרת לעשות, ולוקח המון זמן לעשות אותו. ואני חושבת שההתמסרות שלך, באמת לתהליך הזה, וזה גם הרבה התמסרות, וגם, אני חושבת באיזשהו מקום ביטחון ואמונה, כי הרגשת כבר בתחילת הדרך, שמדברים אחרים שעשית, מצביעה של הקירות, קצת פתאום להכניס את הצבע לחללים בבית, זה פתאום עשה משהו. גם היית מאוד מדויקת לי, זה גם נתן לי ביטחון, כי גם העניין של אני הרגשתי את הוורוד, ואז פתאום שאת אמרת, זה נתן לי אישור, אמרתי, וואו, אוקיי, כאילו יש פה משהו, אני לא סתם מרגישה את זה, ואז גם המיקום של החדר שינה, שאמרת לי, וואו, איזה קטע ששמת פה את החדר שינה, בדרך כלל אנשים לא שמים בממ"ד חדר שינה, ומבחינתי זה היה obvious שזה הולך להיות שם, וגם אמרת לי, זה בדיוק המקום המדויק, ועשיתי לי מין פינת זוגיות כזאת, שבדיוק במיקום שצריך להיות, אז אמרתי, וואו, אוקיי, כאילו, היא מאשרת לי פה המון דברים, ואני הולכת עם זה עד הסוף, אני חושבת שזה מאוד גם פשוט תלוי בתהליכים שאנשים עוברים בחיים, בגלל שאני כל הזמן מתפתחת, ואף פעם לא נשארת במקום, אז מאוד קל לי, כי אני מאוד בהתמסרות בכללי למסע שלי כאן. בכללי את מאוד מחוברת לאנרגיות, אז נכון. אני חושבת שזה גם משהו שמאוד תמך בדיוק בתהליך שלך, ובכלל גם להרגיש את התוצאה. ממש. כי לא כולם ברמת תודעה כמו שלך, וברמת רוחנית כמו שלך, ושוב, זה תהליך, כולנו יכולים להיות שם, כן? נכון. זה גם הרבה עניין של בחירה ופתיחות. נכון. אבל את באת מראש את כאילו, את כן, מאוד באתי מאוד כזה מחוברת. כן. ולכן את גם הרגשת את הדברים מאוד מהר, ואני חושבת גם בעוצמה. מאוד.
זה היה מאוד מאוד מאוד. עוצמתי, זה השתקף לגמרי כזה על המון דברים בחיים, ובתחושה האישית שלי הרגשתי גם לפני כן מאוד נעים בבית, אבל התחושה היום זה וואו. אגב, לקוחות שלי שהיו בבית בסדנאות קודמות לפני השינוי וראו את הבית, הם תמיד הרגישו את האנרגיה הטובה שיש, אבל ברגע שעשיתי את השינוי, פתאום הייתה לקוחה שהגיעה אחרי השינוי, אז אמרו לי וואו, מרגישים שזה שודרג כמה רמות מעל, כאילו זה היה מדהים, אבל עכשיו זה אפילו עוד יותר, זה הקטע של הפאנק שווי, זה למצות את הפוטנציאל שיש בבית. נכון. ואיך את יכולה להגדיר את השינויים שעשינו? זאת אומרת, הם היו לך קלים, הם היו לך קשים, הם היו גדולים, הם היו קטנים בעינייך. הם לא היו מאוד גדולים, אני חושבת בגלל שבאופן כללי החלטתי שאני נכנסת גם לבית כזה, מאוד היה לי חשוב כזה שיהיה מינימליסטי, לא לשים מלא דברים וזה, כי אז, לא יודעת, חונק אנרגטית מרגיש לזה, אני מרגישה שלא היה לי יותר מדי עכשיו עבודה לעשות, מבחינת להזיז ולהעיף וזה, זאת אומרת, אני הייתי מאוד ממוקדת, והתהליכים היו מאוד קלים. זה היה לי מאוד קל, אני חושבת שהדבר היחיד שהיה לי קצת יותר קשה, זה הספה, שזה לקח לי זמן, זוכרת גם שבשיחת טלפון היית בהלם, שכאילו איך עוד לא הזזת אותה. וזהו, חוץ מזה, הכל היה לי קליל מאוד. שגם, בואי, להזיז את הספה, זה גם לא שבמקרה שלך, להבדיל מהרבה בתים אחרים, לא אמרתי לך גם לשנות מיקום של טלוויזיה, כי בדרך כלל בשינוי מיקומי רהיטים בסלון, גם בחדר שינה הרבה פעמים יש טלוויזיה או ארון, שיש בו איזשהו רהיט שצריך עכשיו לנתק אותו מהקיר ולהוציא, או שהוא כבד, וגם טלוויזיה הרבה פעמים זה כל הנושא של הכבלים והאינטרנט, אז זה קשה. נכון. Okay, זה איזשהו צעד כזה, צריך להביא, מישהו שיחבר אותנו מחדש וזה, או איזה חשמלאי שיחבר את זה לקיר. פה באמת היה כאילו להזיז את הספה, באמת, זה חשוב שנבין, וגם אולי אני אצרף באמת בחלק הזה, זה ככה תמונה של לפני ואחרי, רק להבין כמה זה שינוי באמת מינורי. ממש, וואו. וכל כך פשוט להזיז, לקח את הספה הזאת ולהזיז אותה לקיר ימינה. בלי לעשות עוד איזשהו שינוי בסלון, אבל לפעמים זה כל כך הרבה מנטלי, נכון. שקשה לנו לעשות שינויים, וזה... אני חושבת שזה רק זה, כי אחרי זה להרים טלפון למישהו שיבוא לעזור, זה שטויות, על לקנות דברים זה שטויות, זה פשוט כמו שאת אומרת, יותר המנטלי. כשאני חושבת על זה, הדבר הנוסף שהיה קשה, לא מהבחינה המנטלית, לא קשה. פשוט משהו קצת יותר מאתגר מבחינת את זה, זה היה באמת החדר עבודה, ששם היה צריך להוציא את כל השמנים מהארון רכיחות, והיה שם קצת יותר להזיז, אבל גם זה לא היה איזה משהו עכשיו קשה. דווקא מאוד נהניתי מהתהליך הזה של השינוי של החדר עבודה, כי הוא באמת לא היה מדויק. היום אני כל כך אוהבת להיכנס לשם, רואים את הגודל שלו, את כמה שכזה החדר ארוך ונעים, זה פתח. ומה נפתח באמת בעבודה, בקריירה? אני מרגישה יותר אומץ לעשות דברים, וגם ההחלטה, תמיד יש רצון לגדול. עכשיו, יש רצון ויש האם אני מוכנה לגדול. הרצון יכול להיות שם תמיד, אני חושבת שכולנו רוצים לגדול. היה לי איזשהו חשש, איזשהו פחד כזה, ואני מרגישה שמאז השינויים זה כזה, אין סיכוי שאת נשארת במקום הזה, את גדלה, זהו, כאילו אין אופציה אחרת. אז היום אני מרגישה הרבה יותר מוכנה לגדילה הזאת, ולעשות דברים שקשורים יותר ללמידה ולהעביר תוכן. אני ממש רואה את זה עלייך, מאז שהכרנו והתחלתי לעקוב אחרייך באינסטגרם, אז אני ממש רואה... תמיד את אומרת לי. כן, קודם כל על החשיפה שלך, אני מרגישה שמשהו בדרך קרה לך, שפתאום אני קודם כל רואה אותך יותר, אני מניחה שכולם, והשיתופים שלך, ממש יותר חשופה ויותר משתפת. אני חושבת שתמיד הייתי משתפת, זה היה כזה תקופות, אבל
אני מרגישה שמאז התהליך הזה, אני פחות חושבת. כאילו זה לא כזה, רגע, לדבר על זה, לא לדבר על זה, אני יותר פשוט, יאללה, זה מה שבא לי להגיד, אני מוציאה את זה. אז זה יותר זה, התחושה הזאת מבפנים. ביטחון? לא יודעת אם להגדיר את זה כביטחון, נראה לי שזה שילוב כזה של דברים, אבל זה יותר כזה, זה לא מעניין אותי בקטע שאנשים לא מעניינים אותי, אבל לא מעניין אותי מה חושבים עליי. ואני אוהבת את עצמי, וזה מה שיש לי זה אחד להגיד. המחסומים הכי גדולים של בעלי עסקים. נכון. מה יחשבו עליי, מה יגידו. כן. היה לי, פתאום קלטתי בזמן הזה, שהיה לי איזשהו מחסום של גם מה יחשבו ומה יגידו, ובאתי להגיד משהו ונקטע לי. טוב, כנראה זה יבוא אחרי זה. כן. ואני חושבת שגם אפשר להכניס פה, כאילו, תשתפי גם קצת, את יודעת, על הדברים החדשים שאת עושה. דברים שאת יוצאת איתם לא... בזכות השינוי הזה, שינויים שעשינו בבית ובקליניקה שלך. אז הדברים שככה אני רוצה להוציא לאור, זה יותר העניין של הלמידה. מה הכוונה? אני לא רוצה לפתח את זה. כן. אבל אני יכולה לראות שכאילו בחודשים האחרונים, כאילו ראיתי אותך יותר מפרסמת סדנאות נגיד. כן, אבל תמיד הייתי סדנאות. תמיד היה לך סדנאות? או שזה תמיד היה היו גם... סדנאות, אבל פשוט לא בבית, כי לא היה לי את המקום שלי. אבל סדנאות תמיד היו מדהימות. היית עושה אותם בחוץ? כן. הייתי בדרך כלל בתל אביב. כן, לוקחת מקום ושם מעבירה סדנאות. שזה גם, זה עלויות, זה... בדיוק, אז פתאום זה לעשות אצלי בבית. כשיש לך מרחב מדהים. גם מרחב וגם זה הרבה יותר נוח מהבחינה כשזה לעשות בתל אביב, צריכה לצאת מוקדם, ואת צריכה לארגן, ואני מאוד חושבת על הפרטים הקטנים, אז זה עוד יותר קשה לי. ופה זה נעים, אני יכולה להתארגן לסדנה בשעה נורמלית בבוקר, לא להתעורר מוקדם מדי, ולסדר אפילו יום לפני. ובכלל זה נעים, זה נוח, שאני לא צריכה יותר מדי לטרטר את עצמי. אני נשארת עם הרבה יותר אנרגיות. כן. תגידי, איך זה עוד השפיע עלייך בחיים האישיים? זה השפיע מהבחינה הזאת שאני יותר, זה פשוט תמך בתהליך של להיות יותר בעוצמה הפנימית שלי, ומתוך זה גם השפיע על זה שאני יותר למדתי לשים גבולות, ולשים לב לדברים, ויותר להיות בהקשבה לעצמי, אבל לא רק להיות בהקשבה, אלא גם להיות בחמלה, קבלה וחמלה, שזה משהו שהוא מאוד חשוב, שזה תמיד היה, אבל זה עוד יותר עבר איזושהי התפתחות, תמיד אנחנו מתפתחים, והשינוי בבית הוא תמך בזה עוד יותר, בהתפתחות הזאת. אז הרגשה יותר טובה עם עצמי. כן. איזה כיף. כן, יותר אהבה עצמית. לגמרי. כן. מה שאמרת עכשיו, המשפט הזה, זה משהו שאני קודם כל רואה על כל מי שעובר את התהליך הזה, וגם, אני חושבת, אחד הדברים הראשונים שאני הרגשתי על עצמי בהתחלה, זה שאני חושבת שלא הבנתי עד כמה אני לא באהבה עצמית, והייתי עם המון ביקורת ושיפוטיות כלפי עצמי, למרות שביני לבין עצמי, אם אני מסתכלת על מיכל לפני 7, 8, 9 שנים, כאילו מאוד הייתי בטוחה בעצמי, ועל פניו מאוד אהבתי את עצמי, אבל כשהתחלתי לעשות את הדיוקים האלה בבית, כמו שאת עשית, ובעצם כמו שכולן עושות, פתאום התגלה איזשהו רובד חדש, שהבנתי עד כמה אני לא. כן. עד כמה, כאילו, לא באמת, כאילו,
הייתי עם ביטחון עצמי, ולא באמת אהבתי את עצמי, כמו שאני היום, וזה משהו שהוא ממש, הוא ניכר, הוא ממש נראה, אני רואה אותך היום אחרי 7 חודשים, אני רואה את זה על הפנים שלך, אני רואה את זה על האור שלך, ראיתי את זה גם במהלך הדרך, ואני רואה את זה על הכוחות שלי, איך שהן עוברות, והן נהיות יפות יותר, וואו. ממש עם הזמן, וזה משהו שגם, שוב, ראיתי על עצמי. איזה מדהים. וזה, אני חושבת שזה שוב חלק מהאנרגיה של הבית. לגמרי. זה קטע שאת אומרת את זה, כי גם שרואים אותי, אז אומרים לי, את קורנת. אז... אתה מקבל את הפידבקים האלה מהסביבה, לא תמיד אנחנו כן. יודעים לקשר את זה, רגע, אוקיי, למה שעשיתי בבית, ואיך זה קשור, כאילו, לפאנק כן. שווי וזה, אבל בסופו של דבר, רואים את האנרגיה כן, הזאת. כן, זה הכל. רואים את האנרגיה הזאת, הסביבה קולטת את האנרגיה, וזה חוזר אלינו, כי חיים זה בעצם מראה. נכון. הכל השתקפות. אוקיי, הבית שלנו, זה ההשתקפות לאני הפנימי שלנו, לחיים שלנו, לכל תחומי החיים. וכשאתה עושה תהליך כזה אנרגטי בבית, ובעצם משפר את האנרגיות בתוכו, אז הדבר הראשון שרואים, זה בעצם הסביבה שלנו מבחוץ, נותנת לנו את הפידבקים האלה. נכון. שאגב, פידבקים מבחוץ, אז תמיד לקוחות אצלי עברו תהליכים מדהימים, אבל מאז השינוי הזה אני מרגישה שהן חוות, כמו שאני חווה קפיצות מאוד גדולות, אני מרגישה שגם הן חוות קפיצות מאוד גדולות, שאני בטוחה שזה הכל ביחד פשוט תומך חד משמעית. וואו. חד משמעית. איזה מדהים. מטפלת, יודעת, בסביבה שלך, וזו האנרגיה שאת מוציאה החוצה. נכון. והן חוות אותך, והעוצמה שלך משתקפת בהם. אני לא אומרת שלא היית ככה לפני כן, כן? כן, זה מה שאני אומרת, זה התהליכים שהם עברו, הם היו מדהימים, אבל עכשיו אני מרגישה שהן חוות את זה אפילו בעוצמה הרבה יותר גבוהה. מדהים. כן. מה היית רוצה ככה, בוא נראה, אם היית צריכה לתאר את ההבדל של לפני ואחרי, במשפט אחד. וואו. אפשר גם יותר ממשפט. אבל בר שלפני שנה, שעברה לבית, והיום. הרבה יותר אוהבת את עצמה, הרבה יותר מקבלת את עצמה, הרבה יותר שלמה עם עצמה, והרבה יותר סומכת על עצמה. כן, אולי אמיצה גם. פשוט הכל השתפר. מבחינת התחושות הפנימיות. ואיך את לוקחת את זה הלאה? איך את מרגישה שזה תומך בך? זה תומך גם מבחינת הגדילה העסקית שלי, מבחינת השליחות שלי לעשות דברים כבר הרבה יותר גדולים, שיגיעו ליותר אנשים, כי אני חושבת שהטוב הזה צריך להגיע לכמה שיותר אנשים. אז זה משפיע ברמה הזאת, וזה משפיע ברמה שאני יותר שומרת על הגבולות שלי, וגם עובדת בצורה שהיא נעימה לי יותר. יותר באנרגיה הנקבית שלי, פחות כזה זכרי ולעבוד ולעשות, כזה מתוך מקום של יותר השראה ותשוקה, ושמה גבולות כדי שיהיה לי בתוך העבודה הזאת גם את החופש שלי ואת המקום שלי. נשמע לי כמו רוגע. ממש. כן. אני אוהבת את זה מאוד. כן, את עושה דברים מדהימים. איזה כיף לי. ואמרתי לך בהתחלה, ובכלל כל פעם שאנחנו מדברות אני אומרת לך את זה, שיש לך דיוק, רמת דיוק מאוד מאוד גבוהה בתקשור שלך, במסירות שלך, למי שעומד מולך, מי שמוכן לקבל ממך את המסרים, גם בתקשור וגם בשמנים. שהשמנים בעיניי זה קסם שבכלל צריך לקבל הרבה יותר ביטוי,
אנחנו גם לגמרי. ככה לקחנו את זה כמשימה גם בעיצוב של הקליניקה שלך. כן, שזה משהו לתת להם יותר ביטוי. כן. כן, כי... אני גם אגב היום בבוקר, כזה, אני כל בוקר מתחילה עם כתיבה אינטואיטיבית וכזה עם עצמי, וממש אמרתי לעצמי, אני רוצה ב-2026, הפוקוס הוא יהיה יותר גם על הדברים האחרים, אבל אני רוצה לתת להם הרבה יותר מקום ממה שהיה להם, מתוך המקום שאני יותר, לא יודעת איך להסביר את זה, אבל... אני חושבת שהם מאוד תומכים. מאוד תומכים, אני פשוט היום אני הרבה יותר מוכנה לתת להם מקום ולחשוף אותם. למה לפני כן לא? ממה חששת? כי זה בעצם הדבר הראשון שלמדת, לא? זה גם הדבר הראשון שעבדתי איתו, זה לא שחששתי, אני לא יודעת להסביר את הדבר הזה, אין לי מושג איך להסביר את הדבר הזה. זה איזשהו מחסום כזה שמההתחלה דיברנו עליו. אני חושבת שאני מאוד הייתי חסומה שם, אני אומרת את זה עם המון ענווה וצניעות, אבל אני יודעת שאני מביאה משהו אחר עם השמנים, אני מרגישה את זה, אני יודעת שהדברים עוברים דרכי. זה לא רק זה, זה באמת כל כך נכון, ואני יודעת שאת כל כך צנועה, וקשה לך לעוף על עצמך בעניין הזה. בדיוק, היה לי קשה, אני חושבת בגלל זה. אני מכירה אנשים שעובדות עם שמנים, לא מעט לקוחות שהן מתעסקות בשמנים, ובאמת, יש בך משהו מאוד מיוחד, אני חושבת, כי את פחות עובדת by the book, בדיוק. כאילו מה שמלמדים, יש לך איזשהו מימד נוסף בכל העניין הזה של השמנים, ברמה ההוליסטית, שהיא מחוברת ביחד עם התקשור. כן. זאת אומרת, גם כשהתייעצתי איתך וביקשתי ממך לנועם, לבן שלי, ממש כאילו, את תקשרת את מה שנכון עבורו. נכון. וזה היה מדהים להרגיש ולראות, בלי אפילו שידעתי, כי אולי ידעתי את זה בדיעבד, אבל את הכנת את התערובת ואת תקשרת, והבן שלי הוא, כאילו, הדבר האחרון שהוא אוהב לעשות, זה ללכת לעשות שופינג, כאילו, אין סיכוי שאני להיכנס איתו לקניון, הוא מאבד את הסבלנות שלו תוך דקה, כאילו, אין זמן איכות עם הילד בקניון, להבדיל מהבן השני שלי, נועם, אין סיכוי, ואני חושבת שאפילו את לא מודעת לרמת היכולות שלך והמיוחדות שלך, שברגע שאת תקשרת את זה, זה כאילו עבר כל כך חזק, זה היה עוד לפני אפילו שקיבלתי את השמן, אבל פשוט שאלתי אותו, בוא נלך רגע לקנות לך איזה משהו, כי הוא כבר גדול ואני כבר צריכה אותו לידי ולמדוד לו וזה, זה כבר לא כמו כשהוא היה קטן, ללכת לקנות, לחזור, הכל טוב. והוא הסכים, והוא בא איתי בכיף, והוא ממש נהנה, והוא נתן לי, ותוך כדי, את שולחת לי הודעה, ומקליטה לי הודעה קולית, שבדיוק סיימת, והכל מוכן, וזה, ואני אומרת לך, כאילו, את לא מבינה איזה מחשפה, כי אני ממש, כאילו, אני מרגישה את זה קורה, זה פשוט קרה אפילו, עוד לפני, וזה הרבה, יש לך משהו הרבה מעבר לתקשור. כן, זה ממש... עם השמנים, אני ממש מרגישה שזה פשוט הזכרות נשמתית מגלגולים קודמים שהתעסקתי בזה, זה תמיד אני אומרת, זה זורם לי בדם, כל תערובת שאני יוצרת, אין אצלי כזה ניסוי, זה פשוט הכל מדויק, ישר, המספרים, הכל, כאילו הכמויות של הטיפות, זה מדהים גם. כן, זה קסם. זה קסם. כזה בהודעה ענקית על זה, זה לא ברור מאליו. זה ממש לא ברור מאליו, וזה ממש צריך... ואני מקווה שהתהליך הזה שעשינו בבית שלך באמת יביא את זה לפרונט, וזה צריך להיות שם. זה ממש המתנה שלך, וזה כל כך עוזר, שאפילו אין לך מושג, כאילו, אני לא חושבת שאת באמת יודעת כמה זה אפילו עוזר לצד השני, כי זה לא מובן מאליו שבאת היום ולדבר פה, ובאמת הרבה אנשים לא משתפים אחרי שהם לוקחים איזשהו ייעוץ או עושים איזשהו תהליך, הם לא משתפים
במה שהם עברו, ואם זה עזר להם או גם לא כן. עזר להם. את יודעת, נעלמים בתוך זה שלהם, הרבה פעמים גם לא אוהבת להגיד את זה, כן, כי אני לא מאמינה בזה, אבל הרבה אנשים מאמינים בעין רעה, בלא לפתוח פה. אני לא אגיד שלא עכשיו זה כן. פתאום מתהפך עליי או משהו כזה, אני באמת לא מאמינה בזה, אבל אני מאמינה שאחרי שעושים משהו, כן אפשר, כאילו זה בסדר לדבר על זה. זה לא רק שזה בסדר, אני חושבת שזה המפתח לשפע. נכון, שאתה משתף בדברים הטובים והמדהימים האלו. בדיוק, ושפע כאילו זה לשתף פעולה. כן. זה לשתף פעולה עכשיו עם מה שקורה עכשיו, ואם משהו עשה לך טוב, בעצם זה שאת מספרת שמשהו עשה לך טוב, אז להפיץ את האור הזה לעולם, נכון. כי תמיד יש עוד אנשים שזה יכול לעזור להם, ואנחנו נכון, זה חשוב. פה בשביל לעזור אחד לשני, ובאמת כל אחד מהידע שלו, ומהתרומה שהוא מביא לעולם. נכון. אז יש לנו תפקיד פה באמת לתמוך ולעזור, ואם אנחנו לא נשתף ולא נספר מה עזר לנו, אז אנחנו בעצם, אני חושבת שזו תודעת שפע חסומה. נכון. וזה בעצם משהו אתה שיחזור שומר אלינו. לעצמך רק. נכון, וזה איזשהו מחסום שאנחנו שמים גם מאוד שפע, כן. להיכנס ולהגיע לחיים שלנו. נכון. אז באמת הייתי רוצה ככה לסיים, קודם כל בהודיה ענקית שבאת ושיתפת ככה בתהליך שלנו, ובכל מה שעברת, זה ממש לא מובן מאליו. יואו, אהובה שלי, תודה לך על התהליך המדהים הזה, ותודה לבריאה על החיבור המדויק בינינו. ממש הכל מדויק. אני ממש נהניתי לעבור את התהליך, ואני נהנית מהתוצאות של התהליך, ואני בטוחה שאני עוד ארגיש וזה עוד מהדהד, אמרתי לך, את איתי בבית הבא שיהיה לי, את איתי, עוד לפני שאני עוברת, את עוזרת לי למצוא את הבית המדויק ביותר עבורי מבחינה אנרגטית, שאגב, מי שלוקח את הייעוץ שלך, אני ממליצה בחום, עוד לפני שעוברים לבית, לעשות את זה, ולהתמסר, ופשוט להחליט די. מגיע לנו שינוי, מגיע לנו שיהיה לנו טוב יותר בחיים, וזה מה שהפאנק שווי עושה. לגמרי, הבית שלנו הוא הבסיס. לגמרי. שם הכל מתחיל. זה המרחב המקודש. אני אוהבת אותך, תודה ברוש. גם אני אוהבת אותך, אוהבת אותך מלא מלא מלא.